מה הנושא? משהו מהבוקר שהציק לך? אני שוקלת להציע את עצמי לאיזשהו תפקיד בעבודה חדשה. אוקיי. לתפקיד אחר. כאילו זה מלא אותי הרבה חששות. ומצד אחד אני אומרת, מה זה קטן עליי בכלל? מה אני כל כך מפחדת? וכאילו מצד שני, כאילו יש דיאלוג כזה שאומר, דיאלוג של רק עכשיו התחלת, מה את רצה ל... לא, זה לא קשור. אז מה אם רק עכשיו התחלנו? זה לא טיעון, זה לא קשור. יש איזה משהו שקרי בקטע הזה שקטן עליי. כשבן אדם אומר שקטן עליי, זה אומר שהוא לא בטוח שזה קטן עליו. לא, לא. כי אם הוא לא היה קטן עליו, הוא לא היה מדבר, הוא לא היה חושב על זה. זה מה שאני מרגיש. כשאני אומר שאני אומר למישהו, כשאני אומר שזה קטן עליו, אני מרגיש שאני עובד על עצמי. שאולי אני לא יכול. בסדר, לא משנה. בסדר, בסדר, לא משנה, בואי ננתח. אני לא, זה מה... לא משנה, הנושא זה פשוט. את כרגע מתלבטת אם לבקש שיקדמו אותך או לא. זה בעצם מהות השאלה. זה תפקיד באותו מקום, רק תפקיד אחר, משכורת גבוהה, כאילו... אוקיי, בואי נעשה בעד ונגד. את בסוף רוצה להחליט החלטה, נכון? כן. אוקיי, בואי נעשה את הבעד ונגד. מה בעד? הבעד, משכורת גבוהה. אוקיי. מה עוד? תפקיד שיותר מאתגר. אוקיי. מה חשוב לך יותר? אוקיי, מה עוד? אמרנו משכורת, אמרנו תפקיד יותר מאתגר. זה כבר שני הדברים העיקריים שכרגע ממש... אוקיי, אוקיי, זה בדרך כלל שני דברים, אין עוד הרבה דברים. איזה דברים יכולים להיות בעיקרון? שזה תפקיד יותר מעניין. דרך אגב, מאתגר זה משהו גם יותר קשה בעיקרון. כן. אני רוצה לפעמים, אם זה לא לרמה שלך לתפקיד הנמוך, אז הוא יותר קשה. זאת אומרת, הוא לפחות לרמה שלי, אז הוא פחות קשה. תלוי. אוקיי, עכשיו, מה חשוב לך יותר? אם אומרים לך, נותנים לך תפקיד מאתגר, עם אותו סכום כסף, או אפילו פחות כסף, יש אנשים שהוא לוקחים את זה דרך אגב. או אומרים לך, נותנים לך תפקיד אפילו פחות מעניין עם יותר כסף, גם זה יש אנשים שהוא לוקחים. מה חשוב לך יותר? הכסף? עכשיו תגידי גם וגם, מה חשוב לך יותר? כאילו, מה הכי הדרייב שלך? הדרייב שלי זה... אני חושבת שזה צריך בשלב... לא יודעת, זה כאילו מתחלק משניים. לא, בסדר. גם הכסף. עכשיו אני אומר לך, נותנים לך את אותו תפקיד עם אותו כסף של היום. את רוצה? אותו תפקיד? לא, אז נותנים לך את התפקיד השני החדש, עם אותו תפקיד של היום. את גם רוצה? כן. אוקיי. ואם אומרים לך, נותנים לך את התפקיד של היום עם יותר כסף, את עדיין רוצה לעבור לשני. נגיד בואו מרוויחים 1,000 שקל יותר. בסדר, נגיד בואו מרוויחים 1,000 שקל יותר. אז ניקח את 1,000 שקל שלו, נשים לך לתפקיד של היום. לא. רגע, נגיד שכן. לא. מה את לוקחת את התפקיד של היום עם 1,000 שקל יותר? לא. ואת לוקחת את התפקיד ההוא? את התפקיד ההוא. אוקיי, זאת אומרת שיותר חשוב לך האתגר. אוקיי, עכשיו זה השיקולים בעד. עכשיו, מה זה אומר עבורך מאתגר? אומרת, זה מאתגר יותר. מה זה אומר מאתגר? מה זה אומר מאתגר? וגם למה אתה רוצה שיהיה לך תפקיד מאתגר? יכול להיות לדוגמה, כי אתה רוצה לפתח קריירה, יכול להיות, כי את סתם רוצה ביום-יום משהו יותר מעניין. כן, מה המשמעות של המאתגר? יש שם חשיבה שהיא יותר עצמאית, חשיבה של מקום שאתה יכול, נראה לי, ליצור משהו חדש. אוקיי. או לפתח משהו חדש. אתה יכול להביא לי דף עת? כן. אפילו רק דף. משהו כזה נרשות. אוקיי, אז מה האתגר שם? אז האתגר הוא בזה שזה עצמאי. עכשיו, שימי לב שהגדרת את זה כאתגר, וזה לא רק כאתגר, כי עצמאי זה לא קשור לאתגר. זה פשוט, את בא לך יותר לעבוד בצורה עצמאית. לא שזה רע, אבל אני אומר שזה לא דווקא מסולחן עם אתגר. מסכימה איתי או לא מסכימה איתי? אוקיי, תמשיכי. אז אמרנו עצמאי. עכשיו, מטבע הדברים, אם את עצמאי, זה גם יכול להיות שזה תפקיד יותר מאתגר, למרות שיכול להיות שזה עבודת צוות, וזה יותר מאתגר, יותר קשה, תכלס. את רוצה להיות כנראה יותר עצמאית, יכול להיות. גם. עובדה שאמרת את המילה עצמאי, אחרת לא היית אומרת עצמאי. עצמאית במובן הזה שאני יכולה ליצור משהו חדש, כי אני פשוט יכול, אני רואה משהו שאפשר ליצור שם משהו חדש. כי את כאילו יכולה לבטא את עצמך יותר. את פחות, שימי לב, לרעיון, את פחות בחוויית צמצום.
אני לא מוגבלת לבטא את עצמי בתוך מסגרת מסוימת, אני יכולה לבטא את עצמי ביותר אופציות. הקו חשיבה אומר, אני רוצה פחות צמצום. אוקיי, אז זאת אומרת, אוקיי, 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 אז זה לאו דווקא קשור למאתגר. מאתגר זה משהו אחר. שיהיה לך בראש. זה מה שמאתגר אותי, המקום הזה שאני יכולה... שיהיה לך, שנייה, מאתגר, פירושו שזה יותר קשה לי. זה מאתגר. זה לאו דווקא יותר קשה לך, זה פשוט יותר כיף לך. ממילא גם תוכלי להיות יותר יצירתית, אבל זה לאו דווקא יותר מאתגר. מאתגר זה אומר שזה קשה לך. כי אם את מפחדת אולי לא תצליחי, אם את אומרת זה מאתגר אותי, אז אולי אני גם לא אצליח. אבל זה לא עניין של אתגר, אלא אם כן זה כן אתגר. זה גם יותר קשה לדוגמה? יותר, אוקיי. זה יותר קשה. אז בואי נראה לי, את לא יודעת. לפי מה שאני רואה זה יותר קשה, כי שם זה, אתה צריך ליצור את היוזמה באה ממך. אתה יוצר את הקשר עם האנשים, לעומת המקום שאני נמצאת שאנשים פונים אליי. זה כמו נגיד שיחות נכנסות מול שיחות יוצאות, משהו כזה. כן, אין בדיוק כזה. כי אם לשיחות נכנסות, אז זה פחות מאתגר, אם לשיחות יוצאות יותר מאתגר. כן. יש לך יותר יצירת, כאילו יש מבנה יותר פתוח. משהו כזה. אוקיי, מה הצדדים של נגד? אז מה השאלה? לכאורה, לכאורה, רגע, רגע, שנייה, לכאורה. אם מרוויחים שם יותר כסף, או יכולים להרוויח שם יותר כסף, פלוס זה יותר מעניין אותי על זה, אז זה בסדר, אז תעשי, אז מה השאלה? מה ההתלבטות? מה ההיפוך שלו? מה הספק שלך? או מה היה הספק שלך? גם אם אין לך, מה היה הספק שלך? הספק שלי, אני מתמודדת מולו, זה כאילו... כאילו, אני מצאת שם... שלושה ימים. זה בכלל לא... לא משנה, יומיים. שעה, לפני שעה קיבלו אותך לרעיון לתפקיד אחד, ואת אומרת, אתה רוצה לתפקיד אחר. מה הבעיה בזה? זאת אומרת, אני רוצה לעשות רעיון עבודה חדש. זה נתפס כאילו כחוצפה. אני לא יודעת למה. בואי נדבר על זה, בואי נדבר על זה. למה זה נתפס אצלי כאיזה... גם זה חוצפה. יש ברמה הפסיכולוגית בעולם, תפוס את מקומך קודם כל, שקר, אבל אז תצא. הוא מנסף, הוא מנסף. טוב, רגע, אז מה אמרנו? זה נתפס לך כחוצפה. כן. אוקיי, למה חוצפה? רגע, רגע, זה הדרג, בואי לפני לפרט. קודם כל נתפס לך כחוצפה, מה עוד? עכשיו תראי, היה לנו שיקולים בעד לבקש, אחד, יותר כסף, שתיים, אתגר. אתגר שזה אומר עצמאית, עצמאית, יצירתית וכו' וכו', בסדר? כן. אוקיי, עכשיו, מה השיקולים נגד? ואת גם הזכר, אוקיי, מה השיקולים נגד? איזה שיקולים שלך נגד? השיקולים נגד... דברי, דברי, אפילו כקונספירציה. אני מתחברת לבוסית שאני נמצאת בה כיום יותר, מאשר לבוסית שתהיה שם. את מתחברת... מבחינה אנרגטית. את כבר מכירה אותה אישית? עבדת איתה? מכירה אותה, לא... אני יודע שלא, אתה צריך להגיד לי שלא, ברור שלא, היא עוד עבדה איתה. גם אם את אומרת שכן, הייתי מאוד עבדה. מכירה אותה על פניו, לא בפנוח. חברה חיצונית, אוקיי, אז את אומרת, בוא נגיד, נגיד, נקרא לזה סביבת עבודה. סביבת עבודה מבחינת הבוסית. נכון? כן. אוקיי, אז שמה הבוסית היא מי שמעלייך, הניהול, הוא נראה לך פחות, את פחות מתקשרת. יכול להיות, את יודעת למה נראה לי יכול להיות? סתם ברציונל, תבין את הרציונל. כי המנהל שלך, מי שהוא מנהל אותך, הוא יותר רגוע ממי שמנהל שם. למה ברציונל המנהל ששם אמור להיות פחות רגוע מהמנהל שלך? כי המנהל שלך יש תפקיד יותר קטן, כי הוא אחראי לאנשים שעושים משימות סגורות. או הוא אחראי לאנשים שעושים משימות פתוחות, אז הוא אחראי משימה שלו עוד יותר קשה. כי הוא אחראי שאתם כיזמים תזמו נכון. אז יותר מלחיץ, זה הגיוני, זה לא ככה, אוקיי? אבל, אוקיי, אז את אומרת ששם נגיד תהיה לך אינטראקציה פחות נחמדה עם הבוס, עם הניהול. זה רק הנחה. לא, נכון להיום, כשאת פוגשת בהפסקת הבוס של המחלקה, הוא נראה לך פחות נחמד לך לדבר איתו, כותר לחוץ. פחות נחמדה, כן. אוקיי, פחות נחמדה, אוקיי. תכף נבין מה זה אומר. אוקיי, כן. השתיים, מה אמרנו? אמרנו עניין של חוצפה, הזכרת. כן. מה זה אומר? דברי, תסבירי. כאילו, אני אמרת לעצמי, מה? אני רק עכשיו הגעתי, כאילו... מה זה אומר עכשיו? חודש? חודש. באמת חודש? כן. אוקיי. אה? ביומיים, ביומיים. לא, בשעתיים. מדהים, מדהים. מאיפה את יודעת את כל הפרטים האלה? כי עובדת. בסדר. וואלה, באמת. טוב, אוקיי, אז אמרנו, אוקיי, אז מה, תסבירי. בואי תסבירי את ההיגיון. אני לא יודעת, אני לא יודעת.
תסביר לי את ההיגיון, דברי. אז אמרנו, אני עובדת של חודש, ו... ומה? אני לא יודעת למה אצלי עדיין זה נתפס בעיניי כדבר חצוף לדרוש או להציג את עצמך במקום שהוא שתואם את הכישורים שלך באמת ולא מסתפק בחממה הזאת שנמצאת בה כרגע. אוקיי, אז בואי ננתח את זה. אוקיי, איזה עוד סיבות יש? אמרנו על הבוסית, אמרנו חצוף לדרוש לעבור תפקיד, ואת גם הזכרת שזה אחרי חודש, אולי מה המשמעות של החודש תכף נראה. אוקיי, מה עוד? מה עם פחד שאולי לא תצליחי? יכול להיות. את קודם אמרת אם הוא קטן עלייך, אם הוא לא קטן עלייך, מה, איך זה מתחבר? לא קשור. יש, לא יודעת, זה לא... קצת. הוא נמצא, אבל הוא לא תופס כאילו. לא קשור, אוקיי, אוקיי, בסדר, בסדר, אוקיי, אז מה אמרנו? אמרנו שזה נראה לך שזה חצוף לדרוש לעבור תפקיד אחרי חודש. כאילו, כביכול המנהלת הזאת העבירה אותי איזה תהליך של חטיפה, הייתה איתי, השקיעה בזמן, כביכול ללמוד את העניין של הקבוצה שלה. למרות שאת יודעת, היא לא השקיעה פחותה מחודש. נכון. למרות שהשקיעה פחות מחודש, כי את כבר עובדת שם. למרות שמה שלמדת שם זה לא מזיק לתפקיד השני, ואם היא צריכה לעבוד שם, היא צריכה בכל מקרה לדעת גם מה שעושים פה, נכון, אוקיי, כן, ו... כאילו, אני מרגישה כאילו, זה סוג שמבחינתי כאילו... של הפרת אמון. של הפרת אמון. אבל תכף נסביר את ההיגיון, תכף נסביר את הרציונל, בהיגיון, למה את חושבת שזה חצוף, אפילו שזה פוגע במקום עבודה, בסדר? כן. תכף נסביר את ההיגיון. אבל יש עוד סיבות. זה בעיקר. אוקיי, עכשיו בואי, אז אמרנו, למה, מה בעד זה אנחנו יודעים. עכשיו בואי נדבר על, על מה את רוצה שנדבר קודם, על החצוף, או על, או על זה שנראה לך זה חצוף, או על הנושא של הסביבת עבודה, שבוסית. חצוף. חצוף, אוקיי, אוקיי. בואי ננסה להבין את ההיגיון. ההיגיון הוא די פשוט. הם גיסו עובדת למטרה מסוימת. זה מאוד עקרוני, גיסו עובדת למטרה מסוימת. ואם את אומרת, אני רוצה לעבור למקום אחר, אז קודם כל אני לא יודע אם יש שם מקום פנוי. יש. שנייה, את יכולה להגיד, לא חסר מקום פנוי, כי מבחינתם שיש שם 300, בסדר? אבל קודם כל, מבחינה לוגית, אולי צריך לנהל משם מישהו. אולי יש שם יותר מדי, יותר מדי אנשים שעובדים. עכשיו, אבל בואי נניח שאין בעיה כזאת, שאת לא צריכה לנהל משם מישהו, אבל השאלה היא זה מי ימלא עכשיו את התפקיד שלך. כי זה נכון לצורך העניין. כי גייסו ומצאו מישהו שמתאימה, אבל מי עכשיו ימלא את התפקיד שלך? זה כאילו פוגע בהם בעיקרון. כן, ובפרט שכאילו לקחו אותך, כאילו, הוא היה לו שקט בראש, אמר, עכשיו אני מקבל אותה לתפקיד מסוים, ופתאום, לא, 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 תקשיב, אני רוצה משהו אחר. רגע, אבל מה עם התפקיד? מה עם ההתחייבות שלך? עכשיו, זה נכון, מצד האמת, זה נכון. זאת האמת, זה נכון. עכשיו, תכף נראה איך מוצאים את הפתרון. עכשיו, מבחינת סביבת עבודה, זה את מבינה, שגם הבוסית שלך של היום את יכולה להסתכסך איתה, וגם הבוסית שלך העתידית,